לדעתי הוא יהיה פאנליסט. אפשר להביא את השם הזה. לא, לא, הוא בא להיות פאנליסט במקומך. חייבים. אני אשמח. שמואל, אתה באמת לא מוסיף. זרח. אתה לא מוסיף. זרח. זרח זה השם השני. נכון. שמואל זין ללקין. זרח. שמואל זין. תראו, יושב ראש המחנ"צ אבי גבאי אומר, לא חברי הכנסת בחרו בי, חברי המפלגה עשו זאת, ח"כים שפוגעים היום במפלגת העבודה יראו את הכנסת הבאה מהבית. בקיצור, אומר חבר הכנסת חיליק בר, אומר בשבת תרבות, זה אבי אמר ועשה טעויות, האסטרטגיה שלו הייתה מותרת, אנחנו צריכים לעזור לו להתמודד אידיאולוגית. בקיצור, בלגן זה... כשאבי גבאי נבחר, אמרנו פה גם, אני חושב שגם בתוכנית, שלאבי גבאי יש בעיה מאוד גדולה. זה נראה כאילו, מה זה הכנסת הזאת? מה זה זה? אבי גבאי לא בכנסת, הוא לא שולט על המפלגה שלו, הוא לא שולט על האופוזיציה. עכשיו הבנתי שרוצים להחליף את הרצוג, כי זה לא בדיוק מתיישר לפי הדברים האלה. יושב ראש האופוזיציה, מי שרוצה להיות מועמד לראש ממשלה, לא יכול לנהל את המפלגה שלו. איתן, זו הבעיה שלך. איתן, זו הבעיה שלך. שאם נשב עכשיו בבית קפה פה ברמת החייל, כן. אף אחד לא יכיר אותו. לא. זה בעיניים שלא מכירים אותו. תקשיב שנייה, תעבור איתו ברחוב. נפתלי בנט, אנשים קופצים עליו. יאיר לפיד, אנשים קופצים עליו. ביבי נתניהו לא צריך להגיד את זה. אבי גבאי עובר פה ברחוב, אף אחד לא יודע שזה אבי גבאי. אז אני רוצה לשאול. זה הבעיה המרכזית. אתה יועץ פוליטי, שנייה, אני עובר עליו. יועץ פוליטי ותיק. הוא יהיה יושב ראש מפלגת העבודה בבחירות הבאות. כן, כי מפלגת העבודה לא יכולה להרשות לעצמה להוציא אותו לפה. דנה. הטרגדיה הוא שנגיד לבנט, מה יש לבנט? יש לו מילה אחת שמתארת אותו, נכון? יהדות, דתי, נכון? מסורת, נכון? יאיר לפיד, יש לו מילה אחת שמתארת אותו, הוא אליטיסט, הוא נוצץ כזה, נכון? נכון? ויש לנו את... וואו, יש לי פתאום... נתניהו קצר. כחלון, כחלון הוא... חברתי! לא, הוא מזרחי, זאת האמת. כן? כן, זאת האמת. עכשיו, לאבי גבאי יש שלושתם, הוא גם אליטיסט, מנכ"ל בזק לשעבר, הוא גם... כאילו מזרחי. כן, והוא גם מסורתי, דתי, יהודי, יש לו הכל, ובכל זאת אנחנו לא יודעים עליו כלום, הוא לא מעניין אותנו. יש מילה אחת שלו, פרווה. לא פרווה, ריץ בטן. שהוא נבחר, אני אמרתי לכם, אני גם עכשיו אומר, שבהזדמנות הראשונה מפלגת העבודה, שלא דופקת חשבון למנהיגים שלה, תיפטר ממנו, אני לא אופטימי כמוך, אני במקומו הייתי מאוד מודאג. זה מה שקורה כשאתה פופוליסט. שאתה מוכר, אתה מדבר על מדרכות בהתיישבות במקום קריית שמונה, שאין לך שום מצע, אתה לא אומר כלום, אתה חיכוי דל של מרץ, אם הוא לא יביא אג'נדה... לא, להפך, הוא הלך ימינה. ארי שם, בתור מומחה, גם לשמאל, גם לימין. היית פה, והיית פה. מומחה לכדורגל, מומחה לכדורגל. נכון, אשקלון הפסידה 5 משחקים רצופים עם יובל נעים, נכון? אחרי זה הביא את מסי דגו, הפסידו אותו 4 משחקים רצופים, זה לא משנה, מפלגת העבודה זה אותו דבר, זה לא משנה מי יהיה יושב ראש, ולא יושב ראש, יפסידו בכל מקרה, 2 משחקים, 7 משחקים. אהוד ברק יציל אותם? למה הוא יציל אותם פעם? מה אהוד ברק? לא, אתה יודע שישיה כן. אני אוסיף עוד שניים. אני החלום שלי, החלום שלי שאהוד ברק יחזור. אתה יודע כמה חומר אנחנו מחכים לו? רק אתה כמו המשטרה, אתה שומר חומר. כן, שומר חומר. אחרי כל הזכיחות, רק נזכור שהליכוד לפני כמה לא מעט שנים היה שאתם...